אדם שת אנוש. קנען מהלל אל ירד, חנוך מתושלח למך, נוח שם חם ויפת, בני יפת, גומר ומגוג, ומדי ויוון ותובל, ומשך ותירס, ובני גומר, אשכנז ודיפת ותוגרמה, ובני יוון אלישע ותרשישה, כיתים ורודנים, בני חם כוש ומצרים, פוט וכנען, ובני חוש סבא וחבילה, וסבתא ורעמה וסבתך, ובני רעמה שבע ודדן, וחוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ, ומצרים ילד את לודים ואת ענמים ואת להבים ואת נפתוחים ואת פטרוסים ואת כסלוחים, אשר יצאו משם פלישתים ואת כפתורים. וכנען ילד את צידון בכורו ואת חטא ואת היבוסי ואת האמורי ואת הגרגשי ואת החיבי ואת הערקי ואת הסיני ואת הארבדי ואת הצמרי ואת החמתי, בני שם עילם ואשור וארפחשד ולוד וארם ועוץ וחול וגתר ומשך. וארפחשד ילד את שלח, ושלח ילד את עבר, ולעבר יולד שני בנים, שם האחד פלג, כי בימיו נפלגה הארץ, ושם אחיו יוקטן, ויוקטן ילד את אלמודד ואת שלף ואת חצר מוות ואת ירח ואת הדורם ואת עוזל ואת דקלה ואת עבל ואת אבימאל ואת שבע ואת אופיר ואת חבילה ואת יובב. כל אלה בני יוקטן, שם ארפחשד שלח, עבר פלג רעו, סרוג נחור תרח, אברהם הוא אברהם. בני אברהם יצחק וישמעאל, אלה תולדותם, בכור ישמעאל נביות, וקדר ועד באל ומבשם, משמע ודומה, מסע חדד ותמה, יתור נפיש וקדמה. אלה הם בני ישמעאל, ובני קטורה פילגש אברהם, ילדה את זמרן ויוקשן, ומדן ומדיין וישבק ושוח. ובני יוקשן שבע ודדן, ובני מדיין עפה ועפר וחנוך ואבידע ואלדעה. כל אלה בני קטורה. ויולד אברהם את יצחק, בני יצחק עשיו וישראל.